ברוכים הבאים לסודות הגירושין. הפודקאסט שחושף את מה שאף אחד לא מעז לדבר עליו. אני אלון סולומון. אני עורך דין כבר 25 שנה. אני עוסק בדיני משפחה וגירושין. בכל פרק אנחנו ניקח אתכם אל מאחורי הקלעים של אחד התהליכים הכי סוערים, הכי דרמטיים, הכי מטלטלים שיש, וזה תהליך הגירושין. את הסיפורים מאחורי הקלעים, את האכזבות, את האהבות, את הפרדות, את הדברים המלוכלכים, ואת הדברים האמיתיים שקורים, וקודם כל מהמבט של מי שמטפל בזה, מהמבט של עורכי הדין. כאן תשמעו לא רק מה שקורה בבית המשפט, ולפעמים זולג החוצה, את מה שקורה מאחורי הקלעים, את מה שעורכי הדין רואים, שומעים, ובדרך כלל לא מספרים לאף אחד. כל מה שתשמעו כאן אלו סיפורים אמיתיים. רובם המכריע אני טיפלתי בהם באופן אישי. אתם תוכלו לקחת איתכם תובנות מטלטלות אל הדברים האמיתיים, בלי מסכות ובלי סיסמאות. יאללה, בואו נתחיל. היום בפרק הראשון של סודות הגירושין, אנחנו נתחיל עם השאלה שאני נשאל אותה הכי הרבה. מאיפה מתחילים? כלומר, אתם רוצים להתחיל את התהליך, אבל אתם לא יודעים איפה, מה עושים, מי עושים, למי הולכים, איזה עורך דין, לוקחים עורך דין בכלל, מה עושים? תשובה הקצרה, בפתיחת יישוב סכסוך. התשובה הארוכה והיותר נכונה, זה קודם כל לקבל את ההחלטה ולהבין שאתם רוצים להיפרד ואתם רוצים להתגרש, כי זו, כמו שאני תמיד אומר, זו החלטה משנת חיים ומטלטלת חיים. אז אתם נפרדתם, יש פיצוצים, יש ריבים, היא עזבה את הבית, אתה עזבת את הבית, יש עכשיו פיצוץ, מה קורה? או יש דיבור על גירושים, או את רוצה להתחיל את התהליך הזה, או אתה רוצה להתחיל את התהליך הזה. ההליך מתחיל במה שקוראים לו יישוב סכסוך. זה מגיע מהחוק להסדר התדיינויות במשפחה. והחוק הזה נכנס לתוקף ב-2016. מה היה קודם? לפני כן, כאשר זוג רב, או היו איזשהם בעיות, אז היו מגישים תביעות, רצים לבית הדין הרבני או לבית המשפט לענייני משפחה ומגישים את התביעה. באה המדינה, אמרה לא, בוא נעשה משהו מתוחכם כזה וננסה לשפר את זה. נעשה הליך שקוראים לו יישוב סכסוך, בקצרה מאוד. מה הכוונה? אתה פותח את ההליך הזה, ובעצם אני המדינה מכריחה אתכם להיפגש ולדבר. לשבת, להיפגש ולדבר עם מגשר, עם עובדת סוציאלית או עובד סוציאלית, שהוא בעצם מגשר ביניכם בלי עורכי דין. מה הרעיון? כי כאשר מתחיל פיצוץ בין בני זוג, או סכסוך, אז בעצם זה מאוד מאוד, זה בדרך כלל מאוד מאוד סוער, זה עם הרבה מאוד אמוציות. כלבה, כלב, חתול, מניאק, כל מהדברים האלה. ויש פיצוץ גדול, ורצים להגיש תביעות, רצים לעורכי דין, וזה אסקלציה כזאת. באה המדינה, אומרת, לא, אי אפשר להגיש תביעות. 60 יום אי אפשר להגיש תביעות. אתם צריכים קודם כל להיפגש ולדבר ביחידת הסיוע, יש יחידת סיוע ליד כל בית משפט, ליד בית הדין הרבני. ובפגישה, אתם יושבים ללא עורכי דין, והפגישה הזאת היא חובה. כלומר, ברגע שפותחים, כותבים את הטופס, פותחים יישוב סכסוך, שלמים את האגרה, נקבעת פגישה. פגישה הזאת היא חובה, היא כמו דיון משפטי, אי אפשר שלא להגיע אליה, זה חובה להגיע אליה, נפגשים ללא עורכי דין ומדברים. הרעיון הוא שמדברים ללא העורכי דין, אולי אפשר להגיע להסכמות, להסדר, ואז להימנע מההליכים. הרעיון הוא טוב, אני אומר שבאמת הרעיון הוא טוב, מהפרקטיקה, אני יכול להגיד לכם, ברוב המקרים הוא לא עובד. כי מי שרב במטבח, הרבה פעמים הוא גם יריב ביחידת הסיוע, אבל גם אם חסכנו 20%, 15% מההתדיינויות, כבר זו ברכה. עכשיו, איפה פותחים אותו? בבית משפט או בבית הדין הרבני? פה יש משמעות. כי מי שפותח קודם, מי שפותח ראשון, מגיש את הטופס הזה קודם, קונה סמכות. אם פתחת או פתחת קודם בבית הדין הרבני, עקרונית יש לך את הזכות לבחור האם ההליך ברוב המרכיבים שלו יתנהל בבית הדין הרבני. אם פתחת או פתחת בבית משפט לענייני משפחה, יש לך או לך את היכולת לקבוע שרוב ההליכים יתנהלו, או שההליכים יתנהלו בבית משפט לענייני משפחה. עכשיו, מה זה העיכוב הליכים? מה זה היישוב סכסוך הזה? באה המדינה, אומרת פוס, 60 יום אסור לפתוח בהליכים. ומי שפתח את היישוב סכסוך, מי שהגיש את הטופס קודם, אחרי זה יש לו עוד 15 יום פור. אחרי ה-60 יום יש לו עוד 15 יום לבחור איפה לנהל את ההליך שהוא בחר לפתוח, בבית הדין הרבני או בבית משפט לענייני משפחה.
ואז, מה קורה? מתעוררת גם השאלה, אוקיי, נפתח ההליך, פתחנו יישוב סכסוך, מה קורה בינתיים? עם מזונות, הוא עזב את הבית, היא עזבה את הבית, יש צריך לשלם כספים, רכוש, עניינים. אז קודם כל עוד לא נפתח יישוב סכסוך, זה סוג של מערב פרוע, אין חוקים. אין שום הסדרים, אף אחד, המדינה לא יודעת שאתם כרגע רבתם, שמר וגברת ישראל הרבו. או שיש ביניכם פיצוץ או שאתם רוצים להיפרד, או מה ההסדרים ביניכם עם הילדים. אף אחד לא יודע מזה. ברגע שפתחתם, מישהו פתח יישוב סכסוך, פה כבר הכנסתם את המדינה לתמונה, בעצם נפתח הליך משפטי, אפילו שקוראים לו יישוב סכסוך. ומה העניין? גם הרבה פעמים צד אחד מנסה להרדים את הצד השני, ואומר לו, מה קרה? לא פתחתי הליכים נגדך. כולה פתחתי יישוב סכסוך, אני רק רוצה לדבר. שימו לב. יישוב סכסוך, בסופו של דבר, זה פתיחת הליכים. זה יותר מזה. זה מסמל את היום, אחרי זה בהנחה ותיפרדו ותתגרשו, את היום שבו הרכוש, אתם מפרידים רכוש, הרכוש שלכם הולך, יש מה שנקרא, זה המועד הקובע לעניין הפרדת רכוש. מה זה אומר הפרדת רכוש? זה אומר שמהיום הזה, בעצם, הרכוש שלי זה הרכוש שלי, והרכוש שלך זה הרכוש שלך, עקרונית. כלומר, אני עכשיו, לצורך העניין, אם אני מקבל כסף, אני יכול להגיד שזה כבר הכסף שלי, ולא הכסף המשותף. אותו דבר לגבי הלוואות. יש פה את הסיכון שזוגות נפרדים, ואחד פתאום לוקח הלוואות כבדות. אבל פה זה כבר מה שנקרא מועד הקרע. פה, הפתיחת הילוך יישוב סכסוך ברוב המקרים נחשבת מועד הקרע ביניכם. מרגע שפתחתם, מישהו פתח את היישוב סכסוך, ובדרך כלל זה בא בהפתעה. פתאום צד אחד, לרוב אגב, הגבר, מקבל הודעת SMS, אופס, פתחו הליך, יש לך ישיבת גישור ביחידת הסיוע ליד בית המשפט או ליד בית הדין הרבני. ואתה צריך להתייצב שם לפגישת גישור. מה קורה בינתיים? פה כבר, כמו שאמרתי, המדינה היא כבר בתמונה. מה הכוונה? כלומר, אם צריך עכשיו לשלם מזונות, או לא ברור, מה אתם עושים עם ילדים? הילדים אצלו, אצלי, אצלך, אצל הדודה, אצל הסבתא. צריך לקבוע עכשיו זמני שהות, חלוקה. ואם אתם לא מסתדרים, אפשר, או אם חלילה, הורה אחד, ואנחנו מכירים את זה לצערנו על בסיס יומיומי, הורה אחד מנסה למנוע מההורה השני שיראה את הילדים. אפשר במסגרת היישוב סכסוך להגיש בקשות לסעד דחוף. במסגרת היישוב סכסוך שנוגעות לזמני שהות, שיראו את הילדים, לא יראו את הילדים, חלילה ניכור הורי, אחד ההורים מנסה למנוע מההורה השני לראות את הילדים, והכי חשוב מזונות. יכול להיות שפתאום הוא עזב את הבית, משאיר אותך בלי מזונות, משאיר אותך בלי כסף. או יכול להיות שעכשיו צריך פה להסדיר תשלומים שונים, וזה יכול לגרום לאיזושהי בעיה. אז במסגרת היישוב סכסוך, למרות שאסור להגיש תביעות, אפשר להגיש בקשות לסעד דחוף, שנוגעות בדרך כלל בענייני או מזונות, או שנוגעות לילדים, לראיית הילדים, או חלילה למניעת ניכור, או מניעת הרחקת הורה אחד מהילדים. ואז, מה עוד שאלה שאני נשאל? רגע, פתחו נגדי יישוב סכסוך, אני צריך עכשיו עורך דין? או אני רוצה לפתוח יישוב סכסוך, אני צריכה עורך דין? אז תקשיבו טוב. תשובת בית ספר. בשביל הפעולה הטכנית של לפתוח יישוב סכסוך לא צריך עורך דין, למרות שעורכי דין יכולים לפתוח את זה עבורכם. לא צריך יישוב סכסוך, לא צריך. אבל אני יכול להגיד לכם, ברוב המכריע של המקרים, אם קיבלתם הודעה שהצד השני, אשתך, בעלך, מישהו, פתח נגדכם את היישוב סכסוך הזה, קחו בחשבון שהוא כבר מלווה על ידי עורך דין. הוא לא עושה את זה סתם, ברוב המקרים. האם צריך לקחת עורך דין? והאם כבר בשלב הזה? אז אני אומר לכם חד משמעית שכן. ולא כי אני עורך דין ויש לי אינטרס, או אני בבחינת הספר שאומר לכם שאתם צריכים תספורת. יש לזה חשיבות עצומה. למה? כי קודם כל, נניח אתם רוצים לפתוח יישוב סכסוך, אתם רוצים להיפרד, אתם רוצים להתגרש. יש חשיבות עצומה להרחאה בהמון מקרים. איפה פותחים את זה? למה פותחים ולמה בהרחאה הזאת ולמה לא בהרחאה הזאת? בחירה הזאת יכולה להיות השלכה דרמטית, יכולה להיות בהרבה מקרים השלכה של מיליונים רבים של שקלים, יכולה להיות לה השלכה על הזמני שהות, וגם יכולה להיות לה השלכה מהותית על מזונות. ואם פתחו נגדכם הליך יישוב סכסוך,
אתם קודם כל צריכים להבין שהצד השני כבר מיוצג, ברוב המקרים, גם אם הוא אומר לכם שלא, הוא כבר התייעץ עם עורך דין. אתם חייבים לדעת איפה אתם על המפה. כן, בתקווה שיגמר בהסכם, אבל אתם חייבים להיות מלווים, כי פה זה רק תחילתו של הרבה פעמים מסע לא קצר. תראו, פירוק נישואים, או קשר של זוגיות ארוך, זה דומה קצת לפירוק של עסק, אבל זה לא פירוק של עסק של שווארמה. אגב, זה שאגב התנהל כמו עסק או מכבסה, זה גם מה שגרם קרוב ליודעי הרבה פעמים להרס של הזוגיות. יש פה ילדים ויש פה לכלוך ויש פה לכלוך שהצטבר במשך שנים. ופה גם הראיות הן אחרות, זה לא שני שותפים שרבים ביניהם על הפירוק של המסעדה. מה הם הראיות פה? כל הודעת וואטסאפ פתאום משמשת כנגדך, ומי שישנת איתו במיטה במשך שנים, או זו שישנת לצידה, היא פתאום הצד שכנגד שלך להליך. עד כאן הפרק הראשון. אם מה שדיברנו רלוונטי לכם, אל תשאירו את זה בפנים. אם אתם חושבים להתחיל תהליך גירושין או פרידה, או אתם פשוט רוצים להבין היכן אתם נמצאים, אני מזמין אתכם אלינו למשרד לפגישת ייעוץ אישית דיסקרטית. תבינו, פגישה אחת יכולה לחסוך לכם הון עתק. היא יכולה גם לחסוך לכם שנים של הליכים מיותרים בבתי משפט או בבתי הדין. תעקבו אחרי הפודקאסט סודות הגירושין. תחפשו אותי ברשתות החברתיות, אלון סולומון. עד כאן הפרק הראשון. עסקנו באיך בעצם מתחילים. הפרק הבא, אני לא אגיד לכם מה יהיה בו. אני רק אגיד את השם שלו. אישה יוזמת, גבר מופתע. נתראה בפרק הבא.